אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, אדוני השר, אני רוצה, לפני שאני נכנס להצעת החוק ולהסביר לעם ישראל במה מדובר, חברת הכנסת אורלי לוי, אני רוצה להתייחס לשני דברים. אחד, אליך, אדוני היושב-ראש. כן. אני קראתי איזה ציוץ לפני מספר שעות, אתה שומע, אדוני השר, תראה לשפל המדרגה הגענו, שהוא ביקש מקק"ל לא לבצע נטיעות בנגב. ונענו לו בינתיים. מזכיר הממשלה הרי רועד ממנו. קראתי באיזה ציוץ עם ישראל שהם החליטו כנראה להחזיר להם הרבה מאוד מבנים מאז מה שנקרא נכסי נפקדים, עוד מעט שכונות שלמות בירושלים בכל הארץ. למה? בגלל ששלום שלמה מזכיר הממשלה חושב שלא תהיה לו ממשלה. ועכשיו יש לנו ט"ו בשבט בעוד שבועיים, ומנסור עבאס מבטל את ט"ו בשבט לילדי ישראל. למה? אין נטיעות בארץ ישראל. לא משנה שבאמת שנת שמיטה, אבל אתה בא מזווית אחרת. לא משנה. בוודאי, בוודאי, אתה לא הרב הראשי לישראל, אתה לא בא מהזווית הזאת. אבל תבין, כבוד שר התיירות, לאיזה שפל המדרגה הגענו. שיושב ראש התנועה האסלאמית במדינת ישראל מחליט האם אנחנו ננטע נטיעות בט"ו בשבט. וכמובן אתם הקמתם ממשלה מפלצתית בפחד שבה. לא יאומן, לא יאומן. ממשלה כבר שהפכה להיות כמעט אנטי-ציונית בגלל הבן אדם שיושב פה. ולכל גחמה שלו אתם נענים, בוודאי במה שקשור. דרך אגב, כשהוא מאיים עליכם, אין לכם כבוד לאומי. אתם שמים את הכל בצד, לא את מורשת ישראל, לא את דת ישראל, לא את לומדי התורה, לא את ארץ ישראל, לא את הנטיעות, לא את החגים. אני אומר לכם, אם הוא רוצה מחר שתבטלו את פורים, גם את פורים אתם מבטלים. בגלל שאין לכם אלוהים. כבוד שר התיירות, אין לכם עקרונות, כלום. אתה יודע, אני רוצה לספר לך, יואל רזבוזוב, כשאני הייתי יושב ראש הקואליציה, הרב האתיופי, הרפורמי, רצה להעביר את מתווה הכותל. אני לא ידעתי מה זה. התקשר אליי הרב הראשון לציון, מורי ורבי, הרב אמר לי, דודי, תבוא. דרך אגב, לא קראתי לו לבוא אליי. בוודאי, אמרתי לו, כבוד הרב, מתי אני בא? אומר לי, מחר בבוקר, ב-9. הלכתי אליו הביתה. מספר לי על מתווה הכותל. אני אומר לו, מה זה? אומר לי, הרפורמים רוצים את הכותל, דודי, ואת תסכים. תוך יומיים, כבוד השר, לא היה מתווה ולא היה כותל, ולקחתי את ועדת הפנים, והחלטתי, אמרתי לראש הממשלה נתניהו אז, לא תהיה ממשלה. הנה, אני פה כולה שבוע וחצי בכנסת, אמסלם דוד. הולך הביתה. לא תהיה ממשלה שתפקיר את הכותל ותבזה את עם ישראל במשמרת שאני נמצא פה. ואני כולה שבועיים, לא ראש ממשלה, לא כלום, בכנסת. מוותר על תפקידי, לא רוצה להיות חבר כנסת כדי לא לפגוע במורשת ישראל. הרי למה? בגלל שאני יודע שמיליוני יהודים, על פחות מזה, בהיסטוריה היהודית, נכנסו לכבשן האש ומתו על קידוש השם. ואני, אמסלם דוד, לא אעשה פעולה הכי קטנה לקודשי ישראל בגלל הכנסת? מה זה הכנסת? מה זה תפקיד? אבל תראה מה אתם עושים. אתם שתפקידים מוכרים את המדינה לפלג האסלאמי. הוא מתעתע בכם, משחק בכם, כאילו אתם כדורים בקרקס. ואני מצפה ממך, יואל, ואנשים כמוך. אני לא מצפה מלפיד כלום, וגם לא מבנט. אני אומר לך את האמת. זה אנשים אופורטיוניסטים, רואים רק את עצמם. הם והם בלבד. אבל אני מצפה מאנשים פה שהם יהודים, עם מצפון יהודי, שחשובה להם ההיסטוריה היהודית ומורשת ישראל. איך הראית לי? את סבא שלך בתמונה, אמרתי, אני אגדיל אותה, אשים אותה בחדר שלי, ביחד עם סבא שלי. שניהם אנשים עם זקן עד לפה, עם כובעים. ככה היו, דרך אגב, 3,500 שנה, כל הסבים שלנו אחורה, עד משה, עד אברהם אבינו, עד משה רבנו, עד בני ישראל כשקיבלו את התורה ממצרים, ככה הם היו.
אז אנחנו חותכים את השרשרת. למה? בשביל תפקיד פה? זה מה שמעניין? הרי הם מבזים אותנו על בסיס יומי. את הדת שלנו, את המורשת שלנו, את זה שאנחנו פה, תסתכל טוב. ווליד, הם הולכים לתת להם את כל הנגב, מיליון דונם. מיליון דונם, דרך אגב, תושבי מדינת ישראל, זה מנתניה עד אשדוד. תבינו, זה כל מדינת ישראל בליבה, 4 מיליון איש גרים שם היום. למדינה שבעצם בסוף תתחבר לעזה, ליהודה ושומרון, ואנחנו הופכים להיות איזה אי קטן פה באירוע. דרך אגב, היום תנסו לנסוע לאילת דרך היישובים הערבים בנגב. בבקשה, בדואים, תראו, אם בא להם אתם לא נוסעים. מפוצצים אוטובוסים שם על בסיס יומי. גונבים, סחר בסמים, פרוטקשן, מה שאתם רוצים. יש שם פשוט מדינה בפני עצמה. והאינטרס שלהם, דרך אגב, זה לא שיש שם חוק וסדר מול היהודים, זה לא הנושא. שהאדמות יחזירו, איך הוא אמר בנאום שלו הראשון אחרי הממשלה בערבית, שהם רוצים להחזיר את האדמות למי שגזלו ממנו את האדמות. יענו, אנחנו גזלנים. גזלנו את האדמות, חברת הכנסת לוי. אנחנו. אז בוא אני אפנה אותך, אדוני היושב ראש, לרש"י הראשון, למה פתחנו בבראשית? שאם יבואו אומות העולם ויגידו, גזלנים אתם, גזלתם את הארץ, אז אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא יפתח אותה לעם ישראל. ואני מפנה אותך לאותו רש"י שתראה. דרך אגב, הוא היה לפני הקוראן. בוודאי, 5 חומשי התורה שקיבלנו. אז לכן אתה מתעתע בהם עם החיוך שלך, עם האמרי שפר, כאילו שאתה מרצה את השמאלנים בתל אביב. היהודים הקימו מדינה. בוודאי שהיהודים הקימו מדינה, ואתם נלחמתם ביהודים מהיום הראשון וטבחתם בנו כאילו אנחנו, כאילו אנשים פולשים לארץ. באכזריות, דרך אגב. מעולם היהודים לא עשו שום פעולה, לא צבאית, לא התקפית מול הערבים, כשאף אחד לא תקף אותם. לא היה דבר כזה, זה לא במסורת שלנו, זה לא בדת שלנו וזה לא בתרבות שלנו. אז לכן, אדוני, כבוד השר, אני אומר לך, בושה וחרפה, לפחות אני אומר שכל אחד יציל את נפשו. אני, בתוך המפלגה שלי, עם ראש ממשלה, עם 30 מנדטים, ממשלה הייתה יציבה, חרדים הסכימו. אני לא הסכמתי לזה. ואני הייתי משוכנע, דרך אגב, שאחרי יומיים אני הולך הביתה, יואל רזבוזוב. זו הייתה התוכנית שלי גם, הבנתי. אבל בסוף הקדוש ברוך הוא סיבב את הכל לטובה, ובסופו של דבר מתווה הכותל בסוף קרס לו. אני דרך אגב נסעתי אחרי זה לארצות הברית בסיור, באו אליי שם הרפורמים, אמרו לי, דודי, למה הייתם? אמרתי, מתי הייתם בכותל? הם אמרו לי שהילדים שלהם מתבוללים, 70% מהילדים מתבוללים. אמרתי להם, מה זה קשור לכותל? הם מתבוללים בגלל החינוך שלכם. ואם אתם תישארו כאן, דרך אגב, לא יהיו יהודים באמריקה. כולם יתבוללו. מי שלא מתבולל זה רק האורתודוקסים. אמרתי להם, הלכתי להתפלל בשבת באיזה בית הכנסת פה. אצלכם לא הבאתי אותם מהארץ. הם גדלו פה איתכם. שכן שלך, עובד לידך. הבן שלו נולד פה כמו הבן שלך. דרך אגב, שם לא הייתי צריך להסביר לאף אחד מה זה ארץ ישראל, ואף אחד שם לא מתבולל. מי שעוזב בסופו של דבר את השורשים, הוא הופך להיות כמו עלה נידף ברוח. הכל נעלם. עם ישראל 3,500 שנה נשארה בגלל שהוא שמר על העקרונות והעקרונות היהודים. זו הסיבה היחידה. דרך אגב, כמעט אף עם לא נשאר עד היום, אף אחד. אבל וישמן ישורון ויבד, זה אומר הקדוש ברוך הוא. היום במדינת ישראל, לאחר שהיה נס גדול וקמה המדינה הזו, לאחר השואה האיומה, יהודים התקבצו מכל קצוות תבל לארץ ישראל, ומה עושים היהודים היום? השמאלנים, בחסות התנועה האסלאמית, עוקרים את כל מסורת ישראל. תראה באיזה התלהבות. אני שומע היום את יושבת ראש לענייני דת וכשרות, הגברת יוליה מלינובסקי, חברת הכנסת מלינובסקי.
מגדירה לנו מי זהו יהודי. שאלתי אותה, תגידי, גברת, הרי את יושבת ראש ועדת הכשרות, אין לי מושג אם את יודעת מה זה כשר. או את יודעת מה זה שולחן ערוך, אין לי מושג אם פתחת, ראית פעם. אבל גברת מלינובסקי, 3,500 שנה יהודים ידעו מה זה הגדרה של יהודי. בואי תגדירי לנו את, הרי את עכשיו ביקשת היום לפטר את הרב הראשי לישראל. וגם את ביקשת בעצם להגדיר מי הוא יהודי, אז אני מניח שאם מי ששירת בצהל הוא יהודי, אז אני מניח שכל הדרוזים יהודים. הם לא רוצים להיות יהודים דרך אגב, הם דרוזים. דרך אגב, כל הערבים המוסלמים דבקים בדת שלהם, כל המיעוטים, מהצ'רקסים ועד הדרוזים, גאים בדתם. תנסה לפגוע קצת במנהיג הדתי שלהם, טיפה, טיפה. תראה מה יקרה, זה מהומות במדינת ישראל. רק במי מותר לפגוע? יש מנהיג אחד דתי שמותר ורצוי לפגוע בו ולהשפיל אותו עד הסוף? זה הראשון לציון והרב הראשי לישראל. ככל שמשפילים אותם עד עפר ומעליבים אותם ומעליבים את מסורת ישראל ותורת ישראל, הרי זה משובח, זה ליברלים, זה אנשים משכילים. לכן כשנסראללה אמר שאתם חברה של קורי עכביש, הוא לא התכוון שאין לנו צבא. הוא התכוון שהיהודים, ואני אומר לך, אדוני היושב ראש, שזאת הטרגדיה שכואבת לי, בסוף המדינה הזאת תקרוס פנימה בגלל אנשים כמוך. בגלל שאתה בעצם, אתה לוקח את כל החבורה הזאת באף. אתה מוביל אותם להרס מדינת ישראל ולהרס הערכים היהודים. זאת התוצאה שאתה מצפה לה. בגלל שבסוף אתה רוצה שתהיה כאן מדינה חליפות אסלאמית, ואתה מבין בכוח זה לא הולך, ולכן זה כמו בלק בן ציפור, ששלח בעצם את בלעם וכו', כדי שבעצם יחטיא את עם ישראל, וזה הסיפור כאן. ולכן אני רואה בך את הסכנה הכי גדולה היום לקיומו של עם ישראל, אתה והתנועה האסלאמית שאתה עומד בראשה. ולכן, בגלל שהפטים האלה זה אנשים עם כמעט ללא שורשים, זה אנשים שהחליטו לק... כן, אני מאש... אני... תחיבור. אותם אני לא... בגלל שהם אנשים שאני... אני בז להם וגם לא מעריך את האנשים, כפי שאמרתי, אנשים שמוכרים את נשמתם לכל דבר, לתפקיד, גם את הדת, גם את המורשת, גם הכל. אתה עצמך בז להם. אתה יודע שמדובר בחבורת אפסים, אנשים שאין להם עקרונות. תצא וחשב אם אנחנו היינו מפטרים את מציעים, אחד מחברי הכנסת שלנו היה מציע לפטר איזשהו קאדי גדול אצלכם סתם. למה סתם? רוץ מועצת השורא. הרי אם היינו מפטרים אותו הלכה למעשה, אני מניח שכולם היו, חס ושלום, השמאלנים, פגעתם בערבים? פגעתם בדת שלהם? האם אתה מעלה בדעתך שיש שופט במדינת ישראל שיבוא ויגיד, רבותיי, אני מרשה ברמדאן לעלות להר הבית ולאכול לאפה? איך נראה לך סביר, הגיוני? חלום, לא, אפילו לא במדע בדיוני. אבל אותו שופט אומר לבית החולים בפסח להכניס חמץ, מי שרוצה. דרך אגב, מי שעתר זה לא ערבי. אני משוכנע. בגלל שהערבי הוא מכבד גם את המורשת שלך. בגלל שהוא מכבד את שלו, הוא מכבד גם אותך. זה אחד מהחבורה הזאת שיושבת כאן, ואנשים שבצבע שלהם ובאידיאולוגיה שלהם. שהוא הולך, למה? ככל שאנחנו רומסים את מסורת ישראל, דת ישראל, מוחקים אותה, אנחנו עושים, רוצים להיות אנשים, הם רוצים להיות אנשים, מה שנקרא, ככל האומות. אנחנו לא רוצים דת, זה פרימיטיבי. לכן אני אומר לך, מה מנסור עבאס, תמתין עוד קצת, וזאת היא החבורה שתחסל את מדינת ישראל הלכה למעשה. היא יושבת פה לידך. היא גם משלמת לך, וגם בסוף חותכת ופוגעת בכל ערך יהודי שיכול להיות. כל ערך יהודי. משנאה. יש להם שנאת יהודים. לא תאמין, אלה יהודים שמבעבעת בהם שנאת יהודים בעוצמה בלתי נתפסת. למה? בגלל שהם אוהבים מסורת. רק יהודים שאוהבים מסורת, או יהודים שלומדים תורה. הס מלהזכיר,
אלה אנשים שצריך לפגוע בהם, הם פרימיטיביים, טפילים, לא עובדים. אלה האנשים שכאן, אני מניח שאצלכם, כשיש אצלכם איזה מישהו שלומד במדרסה, במסגד, אז האנשים ברחוב, בכפר, מעריכים אותו. מנשקים לו גם את היד, מבקשים ממנו שיברך אותם. החבורה הזאת לא. ככל שתלמד יותר תורה, תהיה יותר צדיק, ככה ישנאו אותך יותר. וזאת ההלכה, לכן הם לוקחים להם את האוכל של הילדים מהפה. ואני אמרתי לך, אתה הרי לא מנעת את זה. ואני אומר לך שאני ארגיש הצעת חוק, אל תדאג, היא תהיה, בגללך. שאני יחזיר את הכל, אנחנו נעביר אותה בכנסת. שהיא תיתן מעונות רק למי ששירת בצהל או שתורתו אומנותו. מי שלא, לא יקבל. ולכם אתם הערבים גם לא תקבלו. בגלל שאתה נתת יד הפשע שקורה פה. אתה. למה? בגלל שכאילו אתה לא מתערב להם. אדוני, כל מה שאתה עושה נגד היהודים, בוודאי הדתיים, אנחנו נחזיר לכם. אני אישית, כל עוד אני אהיה כאן, זאת היא ההצעה שאני אכניס, התעקש שהממשלה תקדם, ולא, אני לא אצביע בשבילה. ואתה לא מכיר אותי כשאני נכנס ראש בקיר. בגלל שלא יכול להיות שאתה נותן יד לפגוע בילדים יהודים, בני אברכים, בגלל שהם לומדים תורה. ואתה כאיש דת. ואתה שקורא לעצמך מוסלמי דתי. ואל תדאג, עזוב את החבורה הזאת. הם לא מאמינים באלוהים. הם לא מאמינים בכלום. אבל אתה אל תתייפייף ותגיד אחר כך, איך אתם פוגעים בנו? אתם גזעניים. אז אני מבין שאתה לא גזעני. אתה קיבלת את הכסף, אתה כאילו חושב שאתה מהאום. אז לכן אני אומר לך שאני רואה אותך בעסק הזה, הפגיעה, בוודאי, בכל הכלים החד פעמיים, במעונות יום, בחרדים, יש לך פה, אתה, זכויות יסוד בעניין, ואל תיתמם שבעתיד אנחנו נחזיר לכם טוב. מנה אחת אפיים. טוב, תודה לך דוד אמסלם, חבר הכנסת דוד אמסלם. חברת הכנסת...